שלום עליכם. אנחנו, זה עובד? מוריי ורבותיי, אנחנו לקראת חודש אלול. והשבת הזכרנו ובירכנו את החודש אשר נקרא גם כן חודש הרחמים והסליחות, ויש לנו זמן גבוה, זמן חשוב, זמן מיוחד, שכל השנה של יהודי תלויה בעבודה של חודש אלול. עם קצת מאמץ, עם עבודה נכונה בחודש אלול, אפשר להרוויח את כל השנה כולה. כיוון שחודש הזה, חודש אלול, הבא עלינו ועליכם לטובה ולברכה, יש לו השפעה ויש לו הערה על כל השנה. זה לא אומר שכל השנה חלילה וחס לא צריך להמשיך בעבודת השם, אבל בוודאי שמי שזוכה לקבל את העבודה ואת ההשגה המיוחדת של חודש אלול, יכול שיהיה לו סייעתא דשמיא נפלאה לכל השנה כולה. בואו נראה קצת כמה דברים שקשורים להכנה לקראת חודש אלול הבא עלינו לטובה ולברכה. משה רבנו עולה למרום בשישה בסיוון. נשמעו עלה למרום, מקבל תורה. היה שם 40 יום ו-40 לילה. לא אכל ולא שתה ולא ישן, כלום. אחרי 40 יום, בי"ז בתמוז, שרבנו יורד, ולתדהמתו הרבה הוא רואה שעם ישראל עשו את העגל, שרבנו שובר את הלוחות, מעניש את החוטאים, ולאחר מספר ימים עולה שוב פעם שנייה לקדוש ברוך הוא לעוד 40 יום. ואותם 40 יום שניים שמה במרום עמד בתפילה נוראה על עם ישראל, על מנת שהקדוש ברוך הוא ימחל לעם ישראל על החטא הנורא. כל זה היה עד ערב ראש חודש אלול. בראש חודש אלול משה רבנו עולה פעם שלישית. סך הכל הוא היה במרום 120 יום, 40 כפול 3. פעם שלישית הוא עולה. תודה רבה. ובפעם השלישית הזאת אומר משה רבנו לעם ישראל, עכשיו אתם צריכים להתחזק בתשובה, בסליחה, בתיקון המעשים, כדי שהקדוש ברוך הוא עכשיו סופית יתרצה על מעשיכם. לפני שעולה משה רבנו למרום, בפעם השלישית, ערב ראש חודש אלול, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, תקעו בשופר. היה תקיעת שופר, שרמזה לעם ישראל, ומשה עלה אל האלוהים. עכשיו, תקיעת השופר הזאת מסמלת לעם ישראל הכנה גדולה לתשובה רבתי. כל זה היה בראש חודש אלול. ואז משה רבנו עולה למרום ויורד אחרי 40 יום. מתי נגמרו 40 יום השלישים? ביום הכיפורים. ומה אמר הקדוש ברוך הוא למשה ביום הזה? סלחתי כדבריך. הקדוש ברוך הוא עכשיו, אחרי 40 יום אחרונים,
סלח לעם ישראל. לכן נקבע היום הזה, 10 בתשרי, יום סליחה לעם ישראל לדורות עולם. יום הכיפורים, שהמדרש אומר על יום הכיפורים, לקדוש השם מכובד. מה זה לקדוש השם מכובד? זה היום הגדול והקדוש, אין שטן, אין פגע רע, עם ישראל כמלאכי השרת. כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו בזה היום, סלחתי כדבריך, נקבע היום הזה לסליחה, לשעה ולדורות עולם. לכן, כל אותם 40 יום, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, נקבעו כימי סליחה שבהם נתרצה השם יתברך למשה רבנו, ובסופו של יום אמר להם את הסליחה ואת המחילה, ושנמחה להם כל אותם 40 יום שהיה משה במרום כנגדם פה בארץ. בני ישראל במדבר עשו תשובה גדולה, עשו תשובה אמיתית, והתקבלה תשובתם. לכן חודש אלול נקבע גם כן חודש שמסוגל לסליחה, למחילה, לכפרת עוונות. אז תדעו רבותיי, יש לנו מתנה, יש לנו מתנה נפלאה שקוראים לה תשובה. חודש אלול, כשם שלאבותינו נסלח במדבר בימים האלה, ככה אם אנחנו גם כן נעשה את אותה עבודה בעזרת השם, של סליחות, של תפילות, של תשובה, גם לנו הקדוש ברוך הוא סולח על כל השנה. לכן אומר הכתוב, אני לדודי ודודי לי. מי זה הדוד שלנו? מי זה הדוד הגדול? השתבח שמו לעד, שבימים האלה הוא קרוב אלינו ביותר. כמו שחז"ל אומרים, דרשו השם מהימצאו, כי ראו באותו קרוב. אלו הימים הנפלאים האלה, וגולת הכותרת של הימים האלה זה 10 ימי תשובה, שאז השם קרוב ביותר. אז הדוד בקרבה הכי גדולה לעם ישראל, בימים האלה מתקרב אלינו. זה גם ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי, זה ראשי תיבות אלול. אבל העולם מכיר את הפסוק הזה, אבל לא שם לב להמשך. מה כתוב בשיר השירים בהמשך? אני לדודי הרואה בשושנים. מה זה קשור עכשיו? מה נכנס הרואה בשושנים לרמז שמצאו חז"ל לעבודה ולקרבה של השם אלינו בחודש אלול? מה נכנס פה השושנים האלה? ראיתם שושנים בחוץ? איך הם גדלים יפה? אז פעם אחד, לכבוד שבת, תיקחו לגברת שושנה ותספרו כמה עלים יש בשושנה. כמה עלים יש בשושנה? זה לא לחינם רבותיי, הפסוק זה לא סתם. בשושנה יש כמה עלים? עשרים ושש חלקי שתיים. 13 עלים. כמניין יג. למה דווקא 13 עלים? מה זה קשור לחודש אלול? מידות הרחמים. 13 מידות הרחמים מתגלים מתי? בחודש אלול. זה לא לחינם הפסוק הזה. צריך להסתכל בכל הפסוק. מה השושנה הזאת מוכתרת ב-13 עלים? אף חודש זה שהדוד, השתבח שמו לעד, קרוב אלינו לכנסת ישראל, גם הוא מתנהג איתנו במידת הרחמים. כמו שהגמרא אומרת, אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו. מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כביכול בטלית, ואמר למשה רבנו, כל פעם
שעושים לפניי כסדר הזה, אני מוכן להם. איזה סדר? השם, השם. כל רחום וחנון. ערך אפיים. נוצר חסד לאלפים נושא אבון ופשע. ופשע. זה 13 מידות הרחמים שהקדוש ברוך הוא הבטיח למשה רבנו. כל פעם שעם ישראל עושים כמו הסדר הזה, נמחה להם. ברית קרותה ל-13 מידות הרחמים. אבל שימו לב, מה גמרא אמרה? כל פעם שאומרים, או כל פעם שעושים כסדר הזה? מה ההבדל בין אומרים לעושים? אומר, אני לא מתכוון באמת. צריך לעשות כמו הסדר הזה, שזה אומר שאדם יכוון עדי כתב ל-13 מידות הרחמים. 13 מידות הרחמים זה מושך על האדם המון רחמים, הרבה השפעות עצומות של ישועה ורחמים. כשאדם עושה כסדר הזה, אז גם הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו מידה כנגד מידה, כמו שכתוב. נושא עוון ועובר על פשע. אז עומדת הגמרא. עומדת הגמרא. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. אז אני רוצה לראות אותך עכשיו. יצאת מהחנייה, מישהו בא, חתך אותך וצפצף לך. מה אתה עושה עכשיו? אתה פותח את הדלת? כן, אתה עכשיו רוצה, איך אומרים? או אתה באת הביתה ואשתך לא הכינה ארוחת ערב. מה קורה פה? או שהשכן עכשיו עשה לך רעש בקונגו ב-12:30 בלילה. וכן הלאה וכן הלאה, צריך יש לו הרבה תכסיסים והרבה דרכים. בוא נראה אותך איך אתה מגיב. בוא נראה. על זה אומרת התורה הקדושה. תדע לך, כשיש לך סיבה להכפיש את השני, להתקיף אותו, לרדת לחייו, אבל אתה מה אתה עושה? עובר על פשע. מה זה פשע? פשע נגדך, ואתה לא עושה. יש לך חטא, עוון ופשע. מה הכי חמור רבותיי? פשע. פשע. עוון, חטא, זה שוגג. אתה עשה עבירה בטעות. עוון זה מזיד. פשע? בכוונה תחילה על החטא. השם ישמור. אם אתה עובר על פשע, הבן אדם שבא אליך עכשיו, איך אומרים? דווקא. בוא נראה אותך ברגע הזה, איך אתה עובר על פשע. זה קשה. אתה... גם הקדוש ברוך הוא ימשיך לסלוח לך. כן. אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא נושא עוון. אם אתה מאמין בדברי הגמרא שאמרה שכל פעם שאתה עובר על פשע כשהוא מוכר לך את העוונות, אז אתה מקבל מחילת עוונות. רגע, זה בעיה שלו, זה לא הבעיה שלך. כמובן שצריך לדעת, לשאול חכם, איך להוכיח אותו, איך לדבר איתו. אבל ברגע הראשון שהאדם עולה לראש, כן, כבודו? אז אתה עובר על פשע, תדע לך שבשנייה הזאת, השם, לא ענית לאשתך. השכן הצבן אותך, והנהג ברכב ממול עבר ושתקת. בשנייה הזאת נמחקו לך כל העוונות. ועוד בספרים כתוב שכשאדם בא למידת הכעס ולא כועס, כל מה שיבקש מהקדוש ברוך הוא באותו שנייה יקבל. אני שמעתי רבותיי הרבה מעשים על זה. היה מעשה אחד אני אספר לכם אמיתי שקרה באמת. היה אחד לא עליכם 15 שנה לא היה לו ילדים. בר מינן. הוא שמע מהרב את הסגולה הזאת.
חיפש איזה בן אדם שכועס. יום אחד הולך ברחוב, ראה שתיים רבים. הוא אומר לו, תשמע, אני יודע שיש לך עכשיו בפה להשיב למלחמה שערה. בשבילי אני מתחנן אליך. תשתוק. אל תענה לו כלום. אל תגיד שום דבר. אתה מסוגל? מה שאתה רוצה אני אתן לך. שתק. אחרי שהפלוני הלך, אמרו לו, תשמע, עכשיו אני רוצה משברך. תברך אותי. מי שברך לאבותינו הקדושים ואתה יברך את פלוני אלמוני, מה אתה רוצה? אני רוצה בן. שנה הבאה, כעת חיה, קיבל בן זכר. למה? מה, הוא נהיה בבא? מה, הוא נהיה רשקה בהג? לא. כי כשאתה עובר על פשע, מה הקדוש ברוך הוא עושה לך? נושא, אז אם אתה נקי מאבונות, יש לך איזה אבון עכשיו? לא. מה שתברך תקבל. תראו רבותיי, למי נושא אבון הוא עובר על פשע? כי הקדוש ברוך הוא אומר, למה שאני אמחל לך? כשהוא שואל בן, אתה חטאת נגדי. מוריי ורבותיי, אתה עובד עכשיו במפעל. אומר לך, תשמע, אתה רואה את המכונה הזאת? אתה אחראי, המכונת ייצור הזאת עלתה מיליון דולר. זה הוראות ההפעלה, תעבוד לפי ההוראות. יום אחד, העובד היקר נכנס לעבודה בלי מצב רוח. מה עשה? התחיל ללחוץ בכפתורים סתם. מה קרה? המכונה התקלקלה. בא אליו המנהל, אני אשאל אתכם, אתם עכשיו המנכ"ל של המפעל. רובן הרס לכם מכונה ששווה מיליון דולר. מה הייתם אומרים לו עכשיו? רבי... איך קוראים לכבודו? תזכיר לי. כן, רבי יוסף שלנו. מה היית אומר לו? אתה לך לשלם לי, אתה לא יכול. כן. עזוב, אתה עם רצבי רוח טובו, וחפה... יפה מאוד. אז תארו לעצמכם, בן אדם מורס מכונה אחת. חזק וברוך, אומר לו, מיד תלך הבית. כשאדם עושה חס ושלום עבירה. אתם יודעים מה זה הורס אצל הקדוש ברוך הוא? מה זה מחריב? איזה קלקול זה, איזה חורבן זה עושה בעולמות? כשאדם עושה עבירה בר מינן, זה לא מכונה של מיליון דולר. זה הרס של כל צינורות השפע. זה חורבן של כל העולמות. בכלל, למרות, אתה תעמוד מול המנכ״ל שלך בעבודה להבדיל, הוא יגיד לך מה שתגיד לו לא רוצה. או אני אגיד אני אעשה הפוך, אתה תגיד ככה, אני אגיד... אדם שמורד לפני השם יתברך, מה הוא צריך להגיד לו? נגיד איך אמרת? צריך להגיד לו... אז הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, לא רק שאני סולח לך, מבטר לו חס ושלום, אני לא רק שאני סולח לך, אתה תחזור בתשובה אמיתית, אני מוחק את הכל. פנים חדשות באו לכאן. איך אנחנו אומרים בראש השנה? ועם נברא יהלל יה. מי זה? ישראל. עם ישראל. שבראש השנה אנחנו נהיים בריאה חדשה. ועם נברא, נבראים מחדש. או, יפה מאוד, שאלה טובה. אבל קודם כל אתה רואה שמכוח התשובה, בן אדם ניסה בריאה חדשה. זה לא הבן אדם שראית אתמול, זה מישהו אחר. מבחינה רוחנית הוא חזר בתשובה, הוא נהיה אדם חדש. צריך את יום הכיפורים, כיוון שבכל זאת, צריך שהקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו לחיים טובים וארוכים. אם כן, הקדוש ברוך הוא נושא עוון. והשם רחום וחנון, ו-13 מידות הרחמים, אם עושים כסדר הזה, כשהוא מיד מוכל, שתבח שמונן. זה ברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם משה רבנו, כשעם ישראל מתנהגים במידות האלה, ומבקשים שהשם ימשוך עלינו את שפע י"ג למידות הרחמים, אז גם הוא מתנהג איתנו באותה מידה, שתבח שמונן. אני לדודי ודודי לי זה חודש אלול. עכשיו תראו רבותיי, שמעתם על הצדיק רבי יעקב אבו חצרה?
שמעתם? איפה הוא קבור? במצרים. דמנו במצרים. אז הוא כותב חידוש מדהים. אתם רוצים לשמוע? איזה מזמור נתקלנו יומרו בחודש אלול? למה דווקא המזמור הזה? כל השנה, אבל במיוחד בחודש אלול. מה יש בו? לדוד, אדוני, אורי ואישי ממהרה. אדוני, מעוז חיים ממפחד. מה זה? הגמרא דורשת. אורי וראש השנה. אישי, ויצפנני בסוכו. מצוין. אז עכשיו, אתה אמרת שאומרים את זה כל השנה, נכון? אשריך עם ישראל. גם אצלנו אומרים. מעולה. עכשיו אני אגיד לכם משהו. תראו רבותיי, למה דווקא בחודש אלול נתקן? אומר הצדיק הקדוש, רבי יעקב וחצר הזכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו, עליכם ועל כל עם ישראל. שם השם י' כ' ו' כ'. זה דין או רחמים? רחמים. אלוקים, מה זה? שם ישמור. עכשיו תספרו. אל תאמינו לי, תספרו. כמה פעמים כתוב שם השם במזמור הזה? אני אעזור לכם. כן, אתה צודק, אני אעזור לכם. כמה פעמים כתוב? 13 פעמים. 13 פעמים כתוב שם השם רחמים במזמור שנתקן לומר אותו בחודש הזה. למה? ללמדך ש13 מידות הרחמים מתגלים בחודש אלול. תגידו לי אתם, הבוס שלנו השתבח שמו לעד, יש יותר רחמן ממנו? זה לא להרוס את המכונה של מיליון דולר. זה לא למרוד במנהל שלך, להבדיל. אדם שמרד והכעיס את השם יתברך, ואומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. אני חוזר בתשובה. אני רוצה להיות יהודי יותר טוב. ברוך הבא, יאי בני, ברוך הבא. הנה, עכשיו אני משפיע עליך 13 מידות של רחמים. לא לחינם, לדוד השם אורי ואישי. נשתדל מאוד, כתוב בספרים, שמי שאומר את המזמור הזה בימי אלול עד יום הכיפורים, לחיים טובים, אז יש בכוח המזמור הזה לעורר אותו לתשובה. לדוד השם אורי ואישי. זאת אומרת, אנחנו יודעים, שהישועה וההערה והתשובה וממילא נזכה לשחות בחג הסוכות ברוח הקודש בצל הסוכה בצילה די מהימנותה יהיה מכוחה של תשובה מכוח התיקון של המעשים והעבודה הנפלאה של חודש אלול. הנה רבותיי, כותב רבנו בעל התניא וידוע שמופיע בספרים הקדושים גם כן שההנהגה של הקדוש ברוך הוא בימים האלה המלך בשדה. מה זה המלך בשדה? כל השנה איפה הוא נמצא? אצל אותו בארמון. עכשיו הוא יוצא אליך. או. המלך בשדה. שלמה המלך אומר בשיר השירים. מי זה עומד אחר כותלנו? תעזרו לי. משגיח. מציץ. כל השנה, אתם מכירים את החור שיש מישהו מכיר שצריך בדלת ב-10 בלילה? אתה בודק, מי זה? אני מסתכל ככה בחור. מה, עכשיו באת לי בעת הלילה? לא, אבל אתה, הבן אדם שאתה רואה אותו והוא לא רואה, וזה שבחוץ רואה אותך? לא. הוא רואה אולי את העין, במקרה הטוב. כל השנה, הקדוש ברוך הוא מציץ מן החרקים. אין לנו בית המקדש בעוונות. שכינה בגלות. אז לצערנו הרב, הקדוש ברוך הוא במהרה יבנה את המקדש ונזכה לגאולה השלמה. אבל בינתיים הקדוש ברוך הוא יש השגחה דרך הצצה קלה, נקרא לזה ככה. כשמגיע החודש אלול, מה הקדוש ברוך הוא עושה? יוצא מהארמון, מסיר את המסווה,
זה לא רק יסתכל, מסתכל למציץ מן החרקים, לא, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, יורד לעם. וחז"ל מביא משל להבהיר את הדברים. מה קרה פה? מה השתנה הנהגה פה מפה? יום אחד, המלך ששולט על הממלכה הגדולה שלו, אסף את כל אנשי המלוכה, את כל השרים. אמר להם, מוריי ורבותיי, אני רואה שכל מה שאני מבקש אתם עושים, נכון? נכון, אדוננו המלך? תגידו לי אתם, אתם עושים את זה כי אתם אוהבים אותי או אתם מפחדים ממני? התחילו לגמגם לו. כן. אתם יודעים מה? הבנתי. אבל מה אתם אומרים? מה העם חושב עליי? אמרו לאדוננו המלך, אתה ירום עודו, אתה מלך אהוב, אתה... עוד פעם אתם צוחקים עליי. אני רוצה לדעת באמת מה העם חושב עליי. קם אחד אמר לו, אדוני המלך, תשמע, מחילה מכבודך, אדוני המלך, אבל אני אגיד לך בכנות, מה אני חושב? אתה רוצה לדעת מה העם חושב עליך? אז תשמע. אם כבודו ירד לעם בלבוש מלכות וכתר לראשו, וישאל את העם, מה אתה חושב עליי? אני יכול להגיד שהוא לא יבוא לו, מה אתה? אז אני מציע לך, אדוני המלך, בבקשה, לא כל השנה זה פורים, אבל תעשה פורים. תוריד את בגדי המלכות, ותתחפש לאחד העם, תרד לעם כמו עגלון. תסתובב בתוך העם, תשמע, מה יגידו לך? המלך, אתה חכם. שבשרים, אני שומע לעצה שלך, שמע לעצתו, קם בבוקר, לבש בגדים של עיקר, עגלון, וירד לעם. הכל. וירד לעם. מסתובב, מדבר עם האנשים, אף אחד לא מכיר אותו, נכנס לקניון רמות, שב שם באחד המסעדות, תגיד לי מה שלומך, תגיד לי מה... איך המיסים פה של העד? אתה מרוצה? אתה... הכבישים, הכל טוב? בוא תשמע ככה וככה. לאט לאט הוא שומע את ה... באמת מה עם חושב עליו. היה שם אחד האנשים שישב לידו במסעדה, מסתכל עליו, מסתכל על מה קורה פה. הוא עושה לחבר שלו, תגיד לי, בוא רגע, בוא. תסתכל עליו טוב. תסתכל טוב טוב עליו. זה לא נראה לך בן אדם מוזר? תעזוב, תשתה את הקפה. הוא אומר, לא, תסתכל טוב. הוא אומר, תסתכל, אני חושב שהבן אדם הזה מוכר לי. מה אתה אומר? מי זה? זה המלך. מה אתה אומר? ככה המלך ירד אל העם? אני לא יודע, אבל זה נראה לי המלך. הוא מדבר עם החבר שלו, זה אומר כן, זה אומר לא, בינתיים מה עשה המלך? הלך. שתיהם. אמרו שאנחנו חייבים להכריע את הסוגיה הזאת. הלכו לבן אדם שדיבר איתו המלך האחרון. תגיד לי, מי היה איתך עכשיו? אתה יודע מי היה איתך? המלך היה איתך, דיברת איתו. עכשיו איזה הרגע היה לך שיחה בארבע עם המלך. ועל מה כל השנה בשביל להגיע לשר, מה אתה צריך? יש. מנהל לשכה. תקבע תור. תור זה עוד שנה מהם לפחות. כן. כל הרי ואולי. פה, עכשיו המלך ירד אל העם. הוא תפס את שערות ראשו, ניקל על קודקודו, אמר, איך המלך היה פה ולא דיברתי איתו. זה בדיוק אומר החפץ חיים, עליו השלום. זה המלך בשדה. לדעת שמלכו של עולם, השתבח שמו לעד, עכשיו ירד והוא נמצא פה איתנו. אתה עכשיו, אתם יודעים, בפלאפון יש אזורים שבלי קליטה. זה לא זמין עכשיו. או התקשרת, אמרת, תשמע, תתקשר ביום עוד יותר מאוחר. עכשיו זה לא זמין, כן? אצל הקדוש אין לו זמין. מה אמרנו, קראנו שבת שעברה? ומי גוי גדול, אשר לו, אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. הקדוש ברוך הוא זמין
24/7. אין רגע כממרי חלילה שיש ניתוק בקשר. כי השם אלוקנו בכל קוראינו אליו. בכל זמן, בכל סיטואציה, בכל מצב, תפנה, תדבר. הקדוש ברוך הוא יענה לך, ישתבח שמו. כן, אומרים רבותיי, אם המלך כבר נמצא פה, אם המלך בשדה ישתבח שמו לעד, אז בוודאי ובוודאי שזו הזדמנות שאסור לאבד אותה. כי ברגע שנסתיים יום הכיפורים בשעת הנעילה, זה כבר מאוחר. זה כמו אותו הלך שאמרו לו, תשמע, המלך היה פה. אבל הוא נזכר אחרי שהמלך הלך. בעזרת השם לחיים טובים, מה אומרים בשעת הנעילה? השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. רק כשהוא חוזר. עד עכשיו הוא היה בשדה איתנו, עכשיו הוא חוזר. מי שניצל את הזמן, אז עכשיו יש את השופר שקורא. תקיעת השופר מכרזת ואומרת, כי הרי משה רבנו למדנו, כשעלה למרום בראש חודש אלול, עלה בכל שופר. תקיעת השופר, אומר הרמב״ם, אורי שנים מתרדמתכם, והקיצו משנתכם. התקיעה והקול של השופר צריך לעורר את האדם, להחדיר בו את הידיעה שעכשיו המלך נמצא פה. ואם אנחנו נתעורר בתשובה, אם אנחנו נתחזק בעבודת הסליחות של הימים האלה, אשרי אדם, אשרי למשל חלקנו, אשרי אדם שזוכה לנצל את עוצמת הימים האלה, שהמלך פה איתנו מושיט לו יד ופותח את לבבו לתשובה, הקדוש ברוך הוא קרוב אליו ומקבל את התפילות של כולנו. וזה רבותיי, תלוי בדבר אחד חשוב מאוד. תשובה בלי זה אי אפשר. כל אדם צריך להתחזק עם התשובה שלו בעסק התורה. כשאדם קובע עיתים לתורה, כשאדם מחובר לקדוש ברוך הוא דרך התורה, דרכי התשובה פתוחים לפניו. קל לו יותר להתקרב להשם יתברך. קראנו השבת, והיה עקב תשמעו. אומר בעל הטורים, עקב, אותיות, קבע. עשה תורתך קבע, ומלאכתך ארעי. אומר בעל הטורים, מי שרוצה לקיים בעצמו, והיה עקב תשמעון, אל המצוות המשפטים האלה. ואז מה התורה מבטיחה? ואהבך, או ברכך, או ברך פרי בטנך, וכו' וכו'. כדי לקבל את כל הברכות האלה, חייב שיהיה בחינת קבע. עשה תורתך קבע. אדם שמחובר לקדוש ברוך הוא וקובע עיתים לתורה, חוק בל יעבור, אז ממילא דרכי התשובה פתוחים לפניו. ודרכי התשובה הם אלה שיביאו אותו מכוח התורה לתשובה אמיתית ושלמה. תראו רבותיי, נביא לכם עוד משל נפלא, שגם כן מרן החפץ חיים מסביר מה זה ערכה של תורה. כמה אדם שבא לשיעור תורה צריך להיות שמח, מאושר, להרגיש ממתיקות התורה. יש בתורה את השמחה הגדולה ביותר, את ההנאה שאין בשום דבר אחר. פיקודי אדוני ישרים, מצוות אדוני ברא מאירת עיניים. אומר החפץ חיים עליו השלום, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר החפץ חיים, משל לאדם שנכנס לאיזה קונדיטוריה, ושם הוא אמר למוכר, תשמע, אני באתי מרחוק, אני מבקש ממך, אני רוצה שתיתן לי את העוגה, את
המאפה הכי משובח שיש לך. בסדר, בוא נתחיל איתך לאט לאט. אתה רוצה, בסדר. אמר, רגע, מה שתבקש אני משלם. אבל, תן לי את המאפה הכי משובח. מצוין. נכנס איתו למחלקה הראשונה, אמר, תראה, זה עוגות מיוחדות שנאפו מקמח, אבל רק ניפוי אחד. לא רוצה. זה לא מתאים, ניפוי אחד. אתה צוחק. בוא נתקדם. יש פה עוגות שעברו ניפוי ומשהו יותר מיוחד, אבל עם יותר אסתטיקה ויותר... לא טוב. הלאה. אנחנו עכשיו, אומר המוכר בלב שלו, אומר, תשמע, יש לי פה עסק עם בררן רציני. עברו למחלקה הבאה, אומר לו, תשמע, העוגות האלה זה קמח מיוחד, שהבאנו אותו ממקום מיוחד, שמה, שעושים שמה ניפוי במכונות הכי טובות. אתה מעוניין? אמר לו, לא. טוב, הלאה. הגענו כבר למחלקה הרביעית, לא? רבי ראובן. נכון? הוא אומר לו, תשמע, אתה רואה פה, זה לא עוגות מקמח חיטה, זה סולת. סולת זה משובח יותר מחיטה, למה? כתוב במדרש תנחומה בפרשה שלנו, הזכרנו מתוקים מדבש ונופת צופים. מה זה דבש? דבש. מה זה נופת צופים? אומר המדרש בתנחומה, נופת צופים זה סולת נקייה שצפה בפה. שהיא טעימה מאוד מאוד. אז אמר לו, תשמע, יש לי פה עכשיו עוגות משובחות שהן מסולת נקייה. אמר לו, תשמע, אתה כמעט משכנע אותי, אבל אני לא מעוניין. מה נעשה איתו? טוב, התקדם איתו עוד מחלקה, עוד מחלקה, עד שהגיע למחלקה האחרונה. אמר לו, תראה, אני יודע מה אתה רוצה, אבל עכשיו תשמע. העוגות האלה נעשו מקמח של ששת ימי בראשית. אתה מעוניין? אמרנו, זה מה שחיפשתי. אתם יודעים מה זה עוגה? מקמח של ששת ימי בראשית? שהטעם שלה עם החיטה שברא הקדוש ברוך הוא. לא. זה מה שנוצר בששת ימי בראשית, זה... טוב, אז אמר, זה משובח, זה רציתי. יצא מהחנות של הקונדטוריה, נכנס לחנות השנייה. מה החנות השנייה? יין. מצוין, אמרו לו, תשמע, אני מבקש ממך, אני אוהב יין. עוד שבת, לא? ויין ישמח, דבר אנוש. אמרו, אני רוצה שתיתן לי את היין הכי משובח שיש לך. אני אשלם הכל. אין בעיה. נכנס איתו מדפים הראשונות, תראה, זה קברנה סביניון. אתה צריך לתת... טוב, עבר הלאה. זה מרלו פטיט סרה. חזק וברוך, אבל... הלאה. אומר, תראה, זה יין משנת 2015. תשמע, אתה מתקדם, אבל אתה רחוק עדיין. אמרו, תשמע, זה שנה, מתי אתה נולדת? אמרו, 1970. עכשיו נכנס למרתף ולא יין מ-1970, אמרו, לא רוצה. זה לא זה. מה נעשה איתו? הלך איתו עוד מחלקה ועוד מחלקה ועוד, עד שהגיע למקום, למחלקה המיוחד, אמרו, תשמע, זה יין המשומר מששת ימי בראשית. אמרו, זה מה שחיפשתי. שם אין פג תוקף. מה ש... בששת ימי בראשית, השתבח שמונה. עכשיו תגידו לי, למה הפלוני הזה לא הסתפק ביין של 1950? למה הוא לא הסתפק בעוגה של סולת נקייה? כי הוא יודע, יש הבדל בין קמח שנעשה מהחיטה של השתבח שמונה עד מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, יש הבדל בין יין המשומר. שששת ימי בראשית ליין שעם השנים כמה יש ירידת הדורות
וחולשה ירדה לעולם, וקלקולים בר מינן ירדו לעולם. אתם יודעים אורח חיים הקדוש כותב, שחז ושלום. האורח חיים הקדוש כותב, בדיוק, שכשאדם חוטא, שאנשים עושים אבונות, זה גורם שיהיה כזה קלקול בעולם, וזה משפיע על היבול. זה משפיע על התבואה, שמשמור על הפירות. הגמרא אומרת, מיום שנחרב בית המקדש, ניטל טעם הפירות. זה לא אותו טעם. אנחנו אוכלים, סליחה, מכבודכם זה פלסטיק, זה לא... היום הכל האוכל הוא סינתטי. אבל יש אוכל אחד, יש דבר אחד שהוא משומר, והוא אמיתי כמו שהקדוש ברוך הוא ברא אותו. מה זה? מה שהיה בששת ימי בראשית. מאז הכל הלך והדלדל והתקלקל יותר. אומר החפץ חיים, כל הדברים שיש לנו בעולם, הכל אוכל, הכל, מה שאתם לא רוצים, הכל זה דבר שהוא לא אותנטי, הכל ירד בערכו, ירד בטעמו, ירד באיכות שלו, זה לא אותו דבר. אבל רבותיי, יש רק דבר אחד שנשאר באותו טעם, באותה מתיקות, באותה ערבות, זה התורה הקדושה. אותה תורה שקיבל משה רבנו, אותה תורה שלמד רבי שמעון בר יוחאי, אותה תורה שלמד הבבא סאלי עליהם השלום, זה אותה תורה שאנחנו לומדים בדיוק. אפשר להרגיש את אותו טעם, את אותה מתיקות, את אותה הנאה או את אותה ערבות, כמו שהרגישו אבותינו ואבות אבותינו. הדבר הזה, התורה לא יורדת בערכה עם השנים. התורה לא יורדת במתיקות שלה, אין פה ירידת הדורות. התורה היא אותה תורה, לכן תראו רבותיי. עד כמה חשוב, עד כמה במעלה נפלאה ועצומה, שאדם קובע איתי מהתורה. והיה עקב תשמעון. אומר שם, האורח חיים הקדוש גם כן, אין והיה אלא לשון שמחה. שלמה? שמחה מה זו עושה? איזה שמחה? של מה השמחה הזו? אומר האורח חיים הקדוש, השמחה שהאדם זוכה לקיים את המצוות והיה עקב תשמעון. מה שרש"י הקדוש מביא. אפילו מצוות שהאדם דש בעקבו, אפילו מצוות שלכאורה אדם מזלזל בהם והוא נזהר, במצווה קלה כבחמורה שאינך יודע מתן שכרן של מצוות, בכל זאת, כשאדם עושה את כל המצוות כולם, הוא זוכה לבעיה, לשמחה. אין בעיה לשון שמחה. אם כן, רבותיי, בכוח התורה, על ידי שאדם עושה את התורה שלו קבע. ומה זה עושה את התורה שלו קבע? יש לו עכשיו התמודדות, התלבטות. האם לבוא לשיעור הקבוע, או עכשיו קצת לשבת עם הגברת בבית? או עכשיו מישהו רוצה להציע לו איזו עסקה, הוא יכול להרוויח יפה. תורה, אחר כך הוא ישלים, מה הבעיה? תדע לך, אם בא לך ניסיון כזה, תדע לך שאם בא לך ניסיון כזה, אז אתה עכשיו, אם אתה תתגבר ותשמור על הקביעות שלך, התורה שלך היא אמיתית. התורה שלך היא לשם שמיים. כן, אבל הרגת את השם בה. חס ושלום. מה? אין אדם... אתה עוזר. בסדר, כסף יבוא, הקדוש ברוך הוא יפתח. עכשיו, מה עם האישה? אתה לא עונה לשום תורה, לא... נראה מצוין, אם אתה... חז"ל אומרים... חז"ל אומרים, היינה נשה במאי כזכיין. במה אנשים זוכות? אם אדם יודע לפעס את אשתו, נדבר ליבה, נשכנע אותה, וכמובן, להבטיח ולקיים, תתיישב דעתה. ומזה ומזה אתה נכתך, גם ירוויח את זה, והעיקר זה קביעות העיתים לתורה. כשאדם קובע העיתים לתורה, אז הוא מחובר לקדוש ברוך הוא. וממילא זה קשור למה שדיברנו, כוחה של תשובה. הכוח הנפלא של התשובה זה דבר שכשאדם רגיל לקבוע העיתים לתורה, אז יש באפשרותו שדרכי התשובה פתוחים לפניו.
ולכן אשרי אדם שיודע לנצל את עוצמת הימים הנפלאים הבאים לפתחנו. ימי אלול, הכתוב אומר, אמרנו, אחד מהראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי, אבל יש עוד כמה ראשי תיבות, אחד מהם, אינה לידו, ושמתי לך מקום, אשר ינו שמה, רוצח. אינה לידו, ושמתי לך. איזה אותיות? אינה, א', לידו, למד, ושמתי ב', לך, אלול. ראש חודש אלול, וחודש אלול מרומז גם הפסוק הזה, מה זה קשור? הפסוק מדבר בלא עלינו בר מינן אדם שרצח בשוגג. האדם שרצח בשוגג, מה עושים איתו? הולך לעיר מקלט. ושם הוא יכול להישאר עד? והאימהות של הכהן הגדול מספקות? אני בטוח שהם מביאים עוגות מששת ימי בראשית. הם מביאים שם עוגות טובות, שהרוצח, חלילה וחס, בסוגריים רבותיי. רואים, יש לנו כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. הבן אדם הכי חשוב בעם ישראל, שמחפר לנו את העוונות, הוא צריך לפחד מתפילה של רוצח. הוא צריך לפחד מתפילה של רוצח. תראו רבותיי, שאדם בצער ומתפלל תפילה מכל הלב, התפילה שלו תתקבל. זה מה שלומדים פה, רבותיי. תראו מה כוחה של תפילה. אז רואים, כן? הוא צריך, הגמרא אומרת, מה הכהן הגדול אשם? לא ביקש רחמים על הדור. אתה יש לך אחריות על כל הדור, תבקש רחמים על כל הדור. חוץ מכבודו של הכהן הגדול. אם כן, האדם הרוצח שברח לעיר מקלט, שם הוא נשמר. אומרים חכמים, חודש אלול זה העיר מקלט של השנה. לשם אפשר לברוח. כמו שכתוב בספרי המוזר, אברח ממך אליך. מהקדוש ברוך הוא אפשר לברוח. אבל אם אדם מקבל את חודש אלול כעיר מקלט, כעיר מפלט, ששם הוא יכול למצוא מחסה על ידי התשובה, על ידי תיקון המעשים, אז שם הוא נשמע, ושם לא יונה לו כל רע. העבודה, רבותיי, של חודש אלול, זה ההצלחה של כל השנה. אז אולי ישנים פחות. יש סליחות, ותשובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. על ידי התשובה, על ידי הצדקה, על ידי התפילה, על ידי תיקון המעשים, מעבירים את רוע הגזרה. ואם כן, יש פה מפלט גדול. יש פה, בחודש הזה, לא רק עיר מקלט, זה עיר מבצר. מקום שאדם נשמר. ועוד כתוב, פרשת שלח לך, שלח לך אנשים ויתור את הארץ. התרגום, מה אומר שמה שלח לך? כן, התרגום אומר שם שלח לאנשים ויתור, מה הוא מסביר יתור? ויעללון יתראה. למדנו שפירוש המילה יעללון מלשון אלול, זה לחפש, לתור, לבדוק אחר המעשים. חודש אלול זה הזמן המיועד שאדם יבדוק את מעשיו, יפשפש במעשיו, יתקן את דרכיו. כי כשאדם מגיע מוכן אחרי תשובה אמיתית של חודש אלול, בראש השנה, לפני הקדוש ברוך הוא, אומר, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצור העולם. לחיים טובים ושלום לכולנו. אז כשאדם עשה תשובה כמו שצריך, הוא מגיע בבטחה לפני השם יתברך ביום הרת עולם. לכן, בראש השנה, אם אדם חלילה וחס יתעורר ויבוא ויקיש בדלתו של השם יתברך בראש השנה, השם ישמור. יש לך משפט. כמה אתה מתכונן? כמה אתה מכין פרקליטים, עורכי דין מתאימים שיסנגרו עליך?
אתה לא תבוא, תקפוץ לתוך בית המשפט למשפט ותחפש מה להגיד. אתה מכין פרקליטים טובים שיבואו וסנגרו עליך. אותו דבר, הימים האלה ימים של הכנה, של להכין זכויות ולהתמלות במעשים טובים. נסיים רבותיי בעוד משל נפלא שאומר מרן החפץ חיים, הקשור לאהבת התורה, ועד כמה החיבור של האדם בקביעת העיתים שאדם קובע לתורה, זה נותן את הסייעתא דשמיא הנפלאה לעבודת התשובה של חודש אלול. באמת, בספרי המוסר מובא שבימים האלה, ובפרט בעשרת ימי תשובה, יש עניין יותר להרבות בתפילות, בתחנונים, ופחות לעסוק בתורה. אבל, עם כל זה עדיין, חס ושלום, שאדם מתבטל מהתורה לגמרי. נכון. ודאי. אבל כמובן שיש ימים שיותר צריך להתחזק בסליחה, בתפילות, בתשובה אמיתית, וזה הימים האלה. אומר החפץ חיים, בואו תראו עד כמה חביבה התורה בעיני הקדוש ברוך הוא, ועל אחת כמה וכמה בעיני כל לומדיה. אומר החפץ חיים, משל לאדם שהיה צריך הלוואה. הוא לא רצה מתנות, מהלוואה כדי להחזיר. הסתובב ברחוב, חיפש את האדם המתאים שייתן את ההלוואה, ולא מצא. והנה מרחוק, הוא רואה את הכרכרה של הגביר של העיר. אמר לו, או, הנה מה את השם הייתה זאת. רץ אליו. אמר לו, כבודו, אני צריך בבקשה הלוואה. אין בעיה. במה מדובר? למה אתה צריך הלוואה? ככה וככה, אבל מצוין. תראה, אני מוכן לתת לך, אבל תקשיב, תפסת אותי עכשיו פה ברחוב, הפנקס צ'קים בבית. תבוא אצלי היום ב-8 בערב, תקבל. טוב מאוד. מצוין. שמח, הלך לדרכו, וגם הגביר המשיך בדרכו. הגיע הגביר לבית, אומר למשרת שלו, תשמע, תביא לי את הפנקס, כי צריך להגיע איזה מישהו לקבל הלוואה היום. מעולה. קבענו לשעה 8, טוב מאוד. מגיע השעה 8. אפילו אני לא בא. מה זה? טוב, דן אותו לקו זכות. כל אדן את חברו לקו זכות, דנין אותו מהשמה לקו זכות. אמר, טוב. היה, כנראה קרא לזה אונס. טוב, אמר, לא בא, לא בא, לא נורא. למחרת, הגביר שלנו עוד פעם מטייל בשדרה המרכזית של הרחוב. רואה אותו עוד פעם מיודענו שרוצה ללבוד מנו כסף. רץ אליו. אמרו לו, אדוני הגביר, אני צריך בבקשה הלוואה. אתה מוכן לתת לי? כן, אבל לא יודע. כן, אתה קבענו על אתמול ב-8 ולא הגעת. לא, סליחה, אתה יודע מה, נחליק לך. תבוא היום ב-8 ונסגור. תודה רבה, אדוני הגביר, השם יברך אותך, הכל טוב. מצוין. קרא למשרת שלו בבית, אמרו, תשמע, אני בטוח שהפעם הוא יבוא, תן לי את הפנקס צ'קים, שנרשום לו את ההלוואה שהוא ביקש. בסדר? 7:30, 7:45, 8, לא מגיע. טוב, אמרו, כנראה, הבן אדם הזוי, אני לא יודע מה הסיפור שלו, מבקש בן הלוואה ולא בא לקחת. טוב. למחרת, שוב פעם הגביר הולך. והנה מרחוק רואה אותו מיודענו, רץ אליו, אדוני הגביר, אני צריך הלוואה. אמרו, תשמע, פעם הראשונה איטלת בי, פעם שנייה איטלת בי, עכשיו תלך מפה. אתה רוצה הלוואה, למה אתה לא בא לקחת? אין ספק שאתה סתם... בדיוק, לצנות. אומר החפץ חיים, תראו איזה נמשל מדהים. אומר החפץ חיים להסביר לנו עד כמה חשוב שאדם
יקבע עיתים לתורה. כל יום אנחנו אומרים בתפילה, והאר איננו בתורתך. מדבק ליבנו במצוותיך. זה בשחרית, נכון? מה אומרים בערבית? כי הם חיינו, אהבת עולם את ישראל עמך אהבת. תורה חוקים, כי הם חיינו ורחמנו. מה אנחנו מבקשים בתפילה? מבקשים בתפילה ריבונו של עולם, תן תורה, תן לנו תורה, תן לנו תורה, אר איננו בתורתך. דבק ליבנו במצוותיך. קוראים לזה בעברית, מה זה? הלוואה. ריבונו של עולם, תן לנו, תן לנו, תן לנו. אז תארו לעצמכם. אם האדם כל היום מבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי תורה, תן לי תורה, והוא לא בא ללמוד תורה. רגע. לא. עצם זה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא הלוואה, האר איננו בתורתך, והוא לא בא ללמוד תורה, אז זה בדיוק כמו אותו אדם שמבקש הלוואה ולא בא לקחת את הכסף. למה אמרת והאר איננו בתורתך? בשביל מה? אם אתה לא לומד, מה זה שווה? לכן רבותיי, אחי ורעי, תראו רבותיי, מבקשים בתפילה, אבל הלכה למעשה גם כן צריך לבוא ולקיים, לקבוע עיתים לתורה. כי גם מה שכבודו אומר, שאדם בא ללמוד ולא קולט, זה לא משנה. מצוות תלמוד תורה כנגד כולם, והנשמה מבינה. על זה שאלו פעם את הרב זלברשטיין שאלה. בבני ברק יש שיעור של דף היומי. כל החברים בשיעור בעלי בתים שעובדים לפרנסתם ומגיעים בערב לשיעור. יש אחד שהוא נהג מסעיד ועובד פיזית קשה. הוא מגיע לשיעור, פותח את הגמרא. איך שפותח את הגמרא, שלב ראשון, השמורות העיניים נעצמות. זה שלב ראשון. שלב שני, תעזרו לי, הראש איפה? על הגמרא. שלב שלישי, מה זה? נחירות. חוץ מהכבוד. אומר המגיד שיעור שאלה, כבוד הרב, אני יש לי שאלה. אבל מה שאתה שואל? אני מוסר שיעור, הוא אומר שהוא מוסר שיעור בדף היום. כל הציבור באים, נהנים, שמחים, אבל יש לנו מישהו שמפריע לנו. האם נעיר לו או לא נעיר לו? הוא מגיע לשיעור, מוריד את הראש ומתחיל להשמיע קולות. כמו מסור שנוסר. מה נגיד לו? נגיד לו, תשמע, אדוני, אתה מפריע, תלך מפה. אמר להם הרב זילברשטיין, מי שבא לשיעור תורה, שישן כל השיעור, הנשמה מבינה. הנשמה שומעת. ויום אחד זה יפעל בו. פה אף אחד לא נוכל בו חשב. יום אחד הדברים יאירו בקרבו ויפעלו ויעבירו את הניצוץ היהודי שבו, וגם הוא יבוא וישמע מילה אחת, זה גם טוב. אז אתה רואה שאפילו שאדם בא לשיעור תורה, ישבת, נכנסת, קבעת עיתים לתורה. כמובן, תתאמץ, תשתדל. אין בעיה, אדרבה, זה מה ש... בוודאי, אין ספק. הרב אומר, הרב זלברשטיין אמר, שאפילו אם הוא בא ויושן כל השיעור זה טוב, ואל תעיר לו כלום. אז אתה רואה כמה, רבותיי, גדול ערכה של תורה. נכון, אנחנו בחודש אלול, אבל תשובה בלי תורה, מה זה שואל? זה טובל? ושרץ בידו, השם ישמור ויציל. נכון. נכון, בתפילה, חזק וברוך, אומרים, השיבה לנו קודם כל לתורתך, ואחר כך קבענו מלכנו לעבודתך ולשאר המצוות. יפה מאוד. אז מפה רואים, רבותיי, שחודש אלול זה חודש הרחמים, שאנחנו מקבלים את מידת הרחמים שהקדוש ברוך הוא מתגלה עלינו ומשפיע מטובו ועדה עלינו, ומכוח התורה, מכוח התשובה, נזכה לתשובה שלמה, נזכה לגאולה שלמה, והקדוש ברוך הוא יברך אתכם לכל מיני דמתיו. וגבר ישראל, ונזכה למשיח צדקנו ברחמים. אני צריך לצאת, מחילה.